סרטון הדרכה מנסה טבעות. אז דבר ראשון, תמיד תתחילו שאתן ממקמות את הטבעות על היד המובילה שלכם. אם אתן ימניות, אז שהטבעות יהיו על כתף ימין. תספו את קצה השובל של המנסה, קפלו את הטבעת בצורה מסודרת, השחילו את השובל דרך שתי הטבעות, ואז תעבירו אותו מעל הטבעת הראשונה לתוך הטבעת השנייה. עכשיו אתן מקטינות את המנסה ובעצם מייצרות כיס לתינוק. השלב הבא לפני שאתן מביאות את התינוק זה לוודא שהבד בתוך הטבעות פרוס טוב ולא יסתובב. כי אם הבד יסתובב, בהמשך כשתרצו להדק את המנסה ולהתאים אותו למידה שלכם, הבד ייתקע לכם ולא יהיה נוח. ככה אתן מוודאות מראש שהכל יהיה הכי קל ונוח שיש. אתן משינות את התינוק על הכתף, נותנות לו תמיכה לעורף ומעבירות את הרגליים שלו דרך המנסה. אתן ממקמות את המנסה בשקע הברכיים שלו, כך שאתן מייצרות לו מושב. אז אתן מתחילות לפרוס את הבד ומעלות את הבד עד העורף של התינוק. אתן לוקחות את כל הבד העודף מאחורה, מביאות אותו קדימה, מוודאות שהמנסה מגיעה עד העורף של התינוק, ואז אתן מהדקות בעצם את כל הבד העודף. חשוב להדק היטב ושלא יהיה בד רופף. את אותה פעולה אתן עושות גם בחלק התחתון של המנסה. אתן אוספות את כל הבד העודף מהחלק האחורי של המנסה, מביאות אותו קדימה לטבעות, ואז מהדקות. ככה אתן מוודאות שיש לו מושב שמחזיק אותו טוב ויציב. בשלב הזה כל מה שנשאר לעשות זה לדייק במידת הצורך, לוודא שאין בד עודף, לא בחלק העליון של המנסה ולא בחלק התחתון. תסדרו את הרצועה על הכתף שתהיה לכם נוחה. אצל ניובורן שעדיין לא יודעים להחזיק ראש עצמאית, מאוד חשוב לדאוג לתמיכה כמה שיותר טובה לעורף. אז אתן יכולות לקחת את השובל של המנסה וללפף אותו ולעשות ממנו נחש, ובעצם להשתמש בו על מנת לתת תמיכה נוספת לראש של התינוק. אתן משחילות את הבד העודף באזור העורף, מכניסות את הכל ומדייקות. לסרטונים נוספים, שאלות או לצפייה בקולקציה המלאה, אתן מוזמנות אלינו לאתר של אורבן בייבי ראפ.